חורף גם שהשמיים כחולים בחודש ינואר, המחווה של בחירי צלמי הטבע שלנו, והיום אראל סטנסון, שלום אראל. שלום, ערב טוב. הישר לעבודות שהבאנו לנו, בבקשה. זאת ברכת רם, ובחרתי את התמונה הזאת בגלל השלג הזה שאין לנו בה נמצא, ומבחינה צילומית, התמונה הזאת אומנם היא תמונה בצבע, אבל יש בה מראה מונוכרומטי לחלוטין של ברכת שחור. ברכת רם, רמת הגולן. גם רם, רמת הגולן, בואכה. וזו תמונה מיערות מנשה של הרקפות, מזווית קצת אחרת, מלמטה, והתמונה הזאת שהיא באה כנגד האור, מבליטה את הקונטור, את השקיפות של העלים, ומעצימת הרקפת שמדרך כלל נראית לנו קטנה ופצפונית למשהו הרבה יותר גדול. התמונה הזאת מאזור של עמיקם, מביאה את שדרת הנשירים האלה, שהפוקוס הוא בתמונה הראשון, בעץ הראשון, ובעצם המשך התמונה לאט לאט מעלים לנו את הפרטים ומקבלים יותר את האווירה בזכות האור האחורי שמגיע מאחור. זו תמונה מפלורנטין, תמונה שכל שנה אני נעמד על אותו גג ומצלם. יום שישי האחרון, יום שישי האחרון גם שם הייתי, ובדיוק התחיל הגשם הגדול. איך ידעת? כי נעמה לא ממש צפתה את זה, אבל נדבר על זה אחר כך. עלית נושא קרוב. זה תסגרו כבר אחר כך. אבל מה שמעניין, היום כבר יש שם, איפה שיש מנופים, היום יש גורדי שחקים, והשכונה הזאת משתנה כל הזמן. זו תמונה מאזור הר תבור, נחל תבור, הפריחה של השקדיות או העצים הנשירים האחרים. שוב, המשטחים האלה של צבע יוצרים את האפקט המיוחד. אזור הירדן, הירדן ההררי, קיבוץ גדות וצפונה, שבתמונה הזאת, שוב, הבאתי קצת שילוב של טבע דרך סבך הקנים, אבל אפשר לראות את הגשר ממול, אפשר לראות את כבל החשמל של הפלדה שחותך ואת העמוד חשמל, ובעצם השילוב האורבני שנכנס לתוך הטבע זה דבר ש... אתה שם לב לזה ברילטיים, שאתה מצלם לכל הקופרודוקציה הזו? זה מה שאני מחפש. מכיוון שאני לא יותר צלם חברתי-תרבותי, אז אני מחפש את האלמנט האורבנים, אז הנה מגיעים לסוג הצילום שבעיקר מעסיק אותי, צילום תרבויות וטקסים, וזו תמונה שמופיעה בתערוכה שלי שנפתחת בניו יורק החודש. שיהיה במזל טוב, אראל, ותודה רבה. בכיף. נעמה. אהלן. שוואי.